שלום לכולם, קוראים לי איריס התותח וזה האנבוקסינג הראשון שלי. כפי שאתם רואים אני הזמנתי פטיבר מאי-ביי, עלה לי משהו כמו $3, זה הגיע תוך שבועיים וחצי. וטוב, בואו נתחיל באנבוקסינג. אנחנו בהתחלה נקרא את מה שכתוב מאחורה. כפי שאתם רואים אתם יכולים להכין מזה כדורי שוקולד עם פתיתי בר, עוגת גבינה ועוגת שוקולד אתם יכולים לעשות עם זה. וטוב, בסדר, בואו נתחיל בפתיחה. אני הבאתי מרית שתעזור לי לפתוח את זה. כן. טוב, זה היה אמור להגיע עם 4, בטח אחד נפל בדרך, אני לא יודע. אבל הנה, כפי שאתם רואים זה הביסקוויטים. חדשים, מקוריים, בא בחבילה. כפי שאתם רואים שהפטיבר הוא חרוט, לא מדבקה. וזהו, זה הכל. תודה שצפיתם.